עכשיו לפרשת ילדי תימן, 38 תיקים נעלמו מארכיון המדינה ולא נחשפו במסגרת הסרת החיסיון מלפני כשנה. התיקים האלה שנעלמו כללו בין היתר רשימות של ילדים נעדרים, כאלה שמתו בבתי החולים ומסמכים מחברה קדישה. אנחנו עם דוקטור רפי שובלי, פורום משפחות הילדים החטופים. דוקטור שובלי, שלום לך, לילה טוב. שלום לך. אולי עוד לפני שנדבר על התיקים האלה שנעלמו, אתם בעצם טוענים שמרבית חומר החקירה שנוגע לפרשה הזו בעצם עדיין לא נחשף, גם אחרי כל מה שעברנו בשנה האחרונה. נכון, מרבית חומר החקירה המשמעותי לא נחשף. מה שנחשף זה כמות גדולה מאוד של מסמכים, שמכילים פרטים ופרטי פרטים. ככל שנברנו ובדקנו, הרבה מאוד חומרים שאנחנו יודעים שחייבים היו להיות שם. אני מדגיש, אנחנו לא מעריכים, אנחנו לא חושבים, אנחנו יודעים שהיו חייבים להיות שם, לא מצאנו אותם שם, וקיבלנו תשובות שאנחנו לא יכולים לקבל אותם מהגורמים שאליהם פנינו בנושא הזה. כן, בוא בכל זאת נדבר על רשימת 38 התיקים האלה, שבעצם יחידת חופש המידע במשרד המשפטים, מיוזמתה אומרת, אחרי שבדקנו, התיקים האלה פשוט לא נמצאים. תראה, קודם כל תיק אין לו רצון משלו, ולכן הוא לא נעלם. זה בחירה לשונית לא נכונה. מישהו אחר, במעשה או במחדל, העלים אותו. זה דבר אחד. הדבר השני, יש כאן איזושהי מצג של שקיפות בפני הציבור, כאשר בפועל, כשאנחנו יושבים עם הרשימות הארוכות יותר, הארוכות מאוד, של המסמכים שאנחנו לא מוצאים, אנחנו מקבלים תשובות שאנחנו לא יכולים לקבל אותם, ושהדעת אינה יכולה לקבל אותם. תשובות של לא מוצאים, תשובות שזה לא הגיע אלינו. אם זה לא הגיע אליכם, לאן זה הגיע? זאת אומרת, אלה לא תשובות רציניות, אלה תשובות שאנחנו דוחים אותן מכל וכל. או גם יותר מזה, שאומרים לכם שיש כל מיני עניינים ביטחוניים שקשורים לתיקים האלה, או ענייני חיסיון שעדיין קיימים בחלק מהמקרים. כן, אני גם יכול להגיד שהדיגיטציה באופן כללי, וגם במקרה שלנו, הגבירה את הצנזורה במקום להקטין אותה. אין גישה למסמכים המקוריים. אני נדרש על כל נייר שאני רוצה לראות, אם הוא מזויף או לא, למשל. אני נדרש לכתוב מכתב. קרא לך 200 אלף מכתבים פוטנציאליים שאני כבר צריך להתחיל לכתוב, אני מקווה שזה יהיה לפני שאני אמות. כן. אני אספיק לכתוב את כולם. כן, אז המסע לחקר האמת הוא עוד ארוך, ואפרופו העניין הזה, אנחנו שומעים רק אתמול על בקשה של השרה מירי רגב, אפרופו הסדרה סלח פה זה ארץ ישראל, להסיר את החיסיון גם למסמכים שנוגעים לכל סיפור יהודי צפון אפריקה, הפרטים שנחשפו בסדרה. שם יש בעיות דומות כמובן, כן. וזה השתקף גם בסדרה וגם בסרט. וזה מחבר אותנו למחאה שאנחנו רואים לא מעט באינטרנט, וגם נראה עכשיו ברחובות, של החלפת שמות הגזענים, אם ניתן לזה את הכותרת המתאימה. נכון, אני חושב שהסוגיה של הנצחה, את מי מנציחים ובשמה מנציחים, זו סוגיה שקיימת בכל העולם היום. בישראל מעניין שחוץ מהמחאה המזרחית, ארגונים אחרים שהם מציגים את עצמם כאלטרנטיבה, כארגוני זכויות, לא ממהרים להצטרף למחאה הזו, בוודאי לא באופן מאורגן. זו תופעה שראוי לתת עליה את הדעת, ולשאול בעצם איפה כל האנשים שמדברים בשם זכויות אדם עומדים בסוגיה הזו. אני חושב שההחלפה של רחוב יוספטל בנתניה היא תקדים טוב מאוד, היא תקדים מבורך, ואני חושב שצריך להמשיך בכיוון הזה. רפי, כשאנחנו מחברים בעצם את הסיפור של, שעולה מתוך סלח פה זה ארץ ישראל, לסיפור המוקדם יותר כמובן של חטיפת ילדי תימן, או של ההיעלמות שלהם, קצת דיכאון שבשנת ה-70 למדינה אנחנו עדיין מתעסקים עם שאלות כל כך גורליות שמעסיקות, מטרידות וכואבות לחלקים כל כך גדולים בציבור. אם זה לא היו שאלות משמעותיות, אני מעריך שהפתרון שלהם היה קל. בגלל שהשאלות האלה הן מאוד מורכבות והן מאיימות לא רק על מה קרה, אלא על זהות של אנשים. הן מאיימות על זהות של ציבורים בישראל, על הורים של הרבה מאוד אנשים, על משפחות. והדבר הזה הוא לא פשוט, ולכן הוא קשה לפתרון. עכשיו, כשמישהו אומר ביטחון המדינה, למשל, השאלה למי הוא קורא המדינה? המדינה זה גם אני. האם החיסיון הזה משרת את הביטחון שלי? שאלה. אני לא חושב. כנראה שהמדינה זה מישהו אחר, אבל לא אני. דוקטור רפי שובלי, תודה רבה לך. לילה טוב. תודה לך.